טוב, אז אותו מבחן, 2015 תרגיל 2. בואו נצייר קודם כל. יש לנו פה מערכת צירים. ועליה הרכיבו פה איזושהי צורה. אנחנו גם נרכיב אותה. אבל לא נורא, אני צריך להתחיל להעריך את זה קצת אם אני רוצה, אבל חבל לי כרגע על הזמן. מספיק טוב בשביל לתפעל את התרגיל. כן, אם אני רוצה אני צריך להזיז את זה טיפה, אבל אתם בסדר מבחינתכם? רואים את זה? נתון שזה O, ראשית הצירים זה A, זה B, זה C, זה O tab, זה A tag, זה B tag, זה C tag, ונתון שהמישור 2X ועוד Y ועוד 2Z מינוס 2M שווה ל-0, כאן כתוב Y, כאן כתוב X, כאן כתוב Z, נתון שהמישור הזה עובר דרך O tag, C ו-A. אני שם בכלל בצד כרגע את התרגיל, אני רוצה משהו לחלץ. זאת אומרת, מישהו מספר לי שזה המישור שלנו, כמובן שהמישור הוא אינסופי, אבל בתוך התיבה הזאת זה המישור. יש O tag C ו-A, זה המישור. כמובן שהמישור הוא אינסופי, אני יכול למתוח אותו לאן שבא לי, אבל זה המישור שלנו. מרגישים אותו? בואו קודם כל לחלץ דברים שאפשר לחלץ, די בקלות. מה זה C חיתוך עם ציר Y? מה זה A חיתוך עם ציר X? מה זה O tag חיתוך עם ציר Z? אז בואו נראה. חיתוך עם ציר Z יהיה 0-0. C חיתוך עם ציר Y יהיה 0-0. A חיתוך עם ציר X יהיה 0-0. נורא קל להציב את האפסים על בואו לבצע. 0-0-M. 0-0. 2M, 0, 0, M. בואו נכתוב. נכתוב כרגע את כל הנקודות שיהיו לנו זמינות. אז הנקודה O tag, 0, 0, M. והנקודה הזאת היא 0, 0, 0. הנקודה C, 0, 2M, 0. והנקודה A, M, 0, 0. והנקודה B, M, 2M, 0. והנקודה למעלה, סיטה, 0, 2M ו-M. הנקודה פה שכאילו יצא לי שהיא כאילו על ביטה, היא לא באמת על ביטה, כאילו יצא שזה בעיניים, נראה כאילו זה חותך, אבל זה לא באמת שם, M, 2M, M. למה? לא טוב. M, 2M, ועלינו קומה M. הכל על הקומה M. אז תעשה רגע, נעשה רגע, עכשיו תגיד איך מפיתי. איך מפיתי, בהחלט. הנקודות בסדר? 0, 0, 0, ברור לי. 0, 0, 0, אז זה, כל זה וקטור M למעלה. איך הגעת לזה? מצאתי שהנקודה O tag זה 0, 0, 0. הצלתי 0, 0, עברתי אגף, קיבלתי M. זאת אומרת שכרגע אני יודע שכל המעברים למעלה עולים ב-M. כלומר, לקחתי את כל הנקודות שיש על הקרקע והעליתי אותן למעלה ב-M. הנה, בואו ניקח גם את איתן. M, 0 ו-M. יש? מה לא מסתדר לך? אבל אני לוקח את O tag, אני שם אותו, וזה יוצא לי 0. בואו נראה. כמה הווקטור הזה, ידידי? כמה הווקטור? 0. 0, M. אז הוקטור הזה כאן הוא צריך להיות? 0, 0, M. בואו נבדוק. 0, 0, M. הוקטור הזה כמה צריך להיות? 0, 0, M. 0. זה אני מבין. אוקיי? לא, זה כבר לתת לראות לך. לראות?
התחלה. אה, את ההתחלה. אור טאג היה חיתוך עם ציר Z. אוקיי, זה נכון. מה מיוחד בציר Z? אני יודע שיש לי 0 ו-0, אבל מה? ואז אני שם M. 0 ו-0. אז למה Z שווה? שני Z שווה לשניהם. אז Z שווה ל... אוקיי. יש? חיתוך עם ציר Y, חיתוך עם ציר... מסתדר לך? כן, כן. מעולה. אוקיי, עד לכאן סידרנו את הנקודות, הבנו את הבעיה. שאלה ראשונה, האם הישר בי סיטג מקביל למישור הנתון או חותך אותו? הישר הוא בי סיטג. בואו נסמן לנו אותו כדי שכולם יראו אותו. הנה בי סיטג. כמובן זה ישר אינסופי. בואו נכתוב אותו שנייה. מה זה בי סיטג? בי סיטג נקודותיים יוצא מ... M שניהם 0 הלאה, ומה? מה איתו? פלוס T פעמים? מה וקטור? M 0 נראה לי מינוס M 0 M רק שנייה, שניהם 0 T פעמים מינוס 1 0 1 ויש לי את המישור. מה המישור שלי? 2X ועוד y ועוד 2z מינוס שניהם. תראו, זה ממש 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 כלי העבודה למצב הדדי בין ישר למישור, נכון? מציבים את הישר במישור, אם מקבלים פסוק אמת, פסוק שקל, פתרון יחיד, בוא נבדוק. כמובן מישור רוצה לעשות דוד. שאלה לפני? כן. הכיוון שעשית של ה-VZ-TAG שאתה רושם. זה לא משנה, זה ישר. ישר אתה יכול להחסיר את מי שאתה רוצה. אז יכולתי גם לעשות הפוך? כן, בטח, בישר זה לא משנה. אוקיי, בוא נציב, אז יש לי ככה, 2 פתח סוגריים, M מינוס T, הלאה, ועוד פתח סוגריים, 2M ועוד 0, ועוד 2 פתח סוגריים, Z, מה זה Z? T, מינוס 2M שווה ל-0. בוא נפתור את זה. 2M מינוס 2T, ועוד R, סליחה, ועוד 2M ועוד 2T מינוס 2M ואז יש לי פה סך הכל ש2T ו2T נופלים, זה מה שחשוב בסופו של דבר. ואם 2T ו2T נופלים אז אני מקבל שיש לי פה סך הכל 2M ששווה ל-0. דרך אגב זה כבר לא משנה כי ה-T נפל. אם ה-T נפל זאת אומרת אין שום נקודה שתאפשר לי מה? להיות פה. אתם איתי? אבל גם לא הגיוני ש-M שווה ל-0 אם בא לכם, כי אם M יהיה שווה ל-0 כל הקובייה הזאת תהפוך למה? לנקודה. אוקיי. אז מה שבטוח, אני מנמק, יתקבל פסוק שקר, ולכן הישר מחוץ למישור ומקביל לו, ותם לו סעיף א', ב'. הישר O-Tag M נמצא מחוץ, נמצא סליחה במישור הנתון. יש איזשהו ישר O-Tag M והוא נמצא בתוך המישור הנתון. O-Tag M, יש אין סוף כמובן מה ישרים כאלה, אומרים לנו שהוא לא הישר O-Tag A. כלומר, הוא יכול לקבל כל וקטור שבא לכם, אבל לא את הוקטור של O-Tag A. אתם איתי? כן. אוקיי. הם שואלים שאלה, אני מוחק את המציאת נקודות כי כבר עשינו את זה, אז כל זה אני בעצם לא צריך. אני רוצה רק לרשום את הנתונים, נרשום ככה. O tag M במישור פאי ו-O tag M אינו O tag A. מישור פאי נמחק לי, אני אעתיק אותו לפה. 2X ועוד Y ועוד 2Z מינוס 2M שווה ל... אז אלה
שתי נתונים חשובים, ושואלים אותי א', האם הישרים O, tag M ו-B, sit-up, O, tag M, B, sit-up, הם שואלים עליהם, האם הם מקבילים, האם הישרים האלה מקבילים. ההשלכה הזאת של המונחים, שאם אתה מונח לשניים אז אתה מונח לאחור. כן, אבל אני חושב שבמקרה הזה אני יכול ממש להוכיח את זה בנורא בקלות רבה. תראו, בוא נדבר קודם כל על הישר הזה B-C-Tag. איפה נמצא B-C-Tag? B-C-Tag נמצא פה, בוא נרשום מה הוקטור שלו. רשמנו מה הוקטור של B-C-Tag, בוא נעשה את זה שוב, כי אם אני מסמן עכשיו וקטור אז חשוב שזה יהיה לפי הכיוון הנכון. אז מה הוקטור יוצא לנו? תעזרו לי אתם, מינוס M, 0 ו-M. אז מה הוקטור שלי? מינוס 1, 0 ו-1. מה זה הוקטור, דרך אגב, אני רוצה ממש לעשות הוכחה יפה כזו, אז מה זה הוקטור A או tag? אותו דבר, בואו גם נראה שזה אותו דבר, לא רק כי אנחנו רואים אינטואיטיבית שזה אותו דבר, כי זה מינוס M, אפס מינוס M, שיוצא לנו, אמרתי מינוס, לא נורא כתבתי פלוס, מינוס 1, 0, 1. כלומר, אני יודע שהם וקטורים שיוצרים ישרים מקבילים. אני צודק על זה כאן? עכשיו, מה אמרו לנו בשאלה? אמרו ש-O tag M אינו מתלכד עם מי? עם O tag A, ולכן בוודאות מה? אינו מקביל. לא בוודאות. לא בוודאות? לא בוודאות חותך. אני אומר אינו מקביל בוודאות. להפך, לפי דעתי הוא מצטלב. מי הם הצופים? אוקיי. לכן בוודאות אינו מקביל O tag M, ולכן בוודאות אינו מקביל ל-BC tag. אפשר אפילו לכתוב היות ו-BC tag מקביל למישור, אז הוא מצטלב עם מה? O tag למעשה, במצב כזה, מה שאני הייתי עושה לעצמי בבחינה, תסתכלו שנייה משהו שאני עושה, אני כרגע הייתי, וזה חשוב נורא מה שאני אומר לכם עכשיו, אני כרגע הייתי מנטרל את הסרטוט הזה שלפי דעתי הוא לא נוח, והייתי בעצם בא ואומר, תסתכלו שנייה עד הסוף, זה V, זה C-Tag, זה O, Tag, זה A, וזה O, Tag, מה? M. אלה מקבילים, אבל שני הישרים האלה, מה איתם? מצטלבים, בדיוק. כשיש לך ישר, אני אסתכל על זה, זה מקביל ללוח. הוא יכול להקביל להמון המון ישרים בלוח, אבל ברגע שהוא לא מקביל לישרים בלוח, אז מה הוא בטוח? מה? מצטלב איתם. יש? הבנתם אותי? הוא יכול להקביל להמון המון ישרים בלוח, אבל אם הוא לא מקביל אליהם, והוכחתי שהוא לא מקביל, האמת ששאלו רק לא מקביל, אבל אני גם הוספתי לכם שזה מצטלב. אוקיי, בוא נמשיך. כן. שהסיפור הראשון אפשר לעשות גם בעזרת מילים. נכון, אמרתי לכם עוד פעם שמילים זה מעולה, אבל מילים פלוס מתמטיקה כנראה יביא 100. אוקיי, אז אם הייתי אומר
זה קובייה, אז בטוח ויזיטה, כן, אני משתדל עם המילה, כשאני אומר מילה בטוח, אני גם מחפש את המתמטיקה למילה בטוח. לא, אז כן מורידים או לא? לא, לא אמורים להוריד. אתה יודע, נימוק מילולי הוא נימוק מעולה. רק צריך לשאול את עצמך אם במילים הצלחת לשכנע. אני חושב שמתמטיקה הרבה יותר קל לשכנע. למרות שאין ספק שלפעמים מילים זה חלק מהבחינה הזאת, בסדר? אבל אני תמיד מחפש גם, אם אני יכול, אני מוסיף את המתמטיקה. אוקיי, הבא באמצעות M את המרחק בין הישרים BC tag ל-O tag M. בעצם רוצים מרחק בין ישרים מצטלבים, אבל ניתן להמיר למרחק בין ישר למישור, אבל ניתן להמיר למרחק בין מה? נקודה למישור. כי במקום לעשות מרחק בין שני ישרים מצטלבים, אז אני יכול לעשות את המרחק של הישר בי תג סי תג מהמישור, כי זה יהיה אותו דבר, נכון? אתם מבינים אותי או לא? הישרים הרי מצטלבים. זה נקודה טיפה. אני לא צריך, מה שבא לי, זה מה שיפה. תסתכל, אני אנסה לצייר לך את זה, שתראה. או בי או סיטה, כן. מה שבא לך. זה גם יהיה... זה מה שהתלבטתי. זה גם יהיה בקרה נהדרת לראות שזה לא משנה. כי אם הם שומרים על אותו מרחק מהמישור, סימן שבאמת הוא מה? הוא מקביל למישור. אבל אני אנסה שנייה שתראה את זה בעוד ציור טיפה יותר גס. זה בתכלס המרחק באמת ביניהם. יש? אבל זכותי יהיה למצוא את המרחק הזה, או למצוא את המרחק הזה, וכולם ייצרו לי מה? את אותו מרחק. אתה רואה את זה או לא? בטוח? בוא נעשה אפילו בקרה על זה. ניקח את הנקודה B, כמה הנקודה B? M, שתי M ו... לא, M. M, שני M ואפס. הלאה. ניקח את הנקודה C tag, אפס, שני M ו-M. ונזכר בנוסחה, AX1 ועוד BY1 ועוד CZ1 ועוד D חלקי A בריבוע ועוד B בריבוע ועוד C בריבוע תחת מה? שורש. בוא נציב גם וגם. אז בוא נתחיל להציב. שתי M, שתי M, ועוד מה? שני M, ועוד 0, ועוד D, מינוס שני M בערך מוחלט, חלקי A בריבוע, B בריבוע, C בריבוע, זה יוצא בדיוק 3. אז יוצא לי פה שתי M חלקי 3. בקרה, בוא נבדוק. מה נקבל? 0, ועוד שני M, ועוד 2M מינוס 2M. נו, מה אני עוד יכול לבקש? עכשיו אני גם יודע שכל ההחלטות שלי עד לפה מה? זהות, נכונות, כי מה? אם שתי נקודות על ישר שומרות על אותו מרחק מהקרקע, אז מה הישר הזה בטוח? מקביל. הלאה, הסעיף האחרון של התרגיל. רק שנייה. מהנקודה B ו-C tag הורידו אנכים למישור. וואלה, הנה אנכים למישור. והאנכים למישור, אם אתה רוצה דרך אגב שהצמצום תהיה ממש מדויק, אין לי בעיה, אז אני צריך להיות יותר מדויק. בבקשה אליי. אז עכשיו זה בדיוק מדויק. עכשיו, מהנקודה B ו-C tag הורידו אנכים למישור שפותחים אותם באיזשהו E ו-F, זה לא כזה משנה. מה המרחק הזה? 2 שורש 2, אז כמובן שגם המרחק הזה הוא מה? 2 שורש 2, כי נוצר פה מלבן. אז כל מה שאני צריך לעשות עכשיו, זה למצוא את ה-M שלו. אז אני בעצם צריך לעשות מרחק בין B ל-C tab. אני מזכיר לכם שזה היה B, וזה היה סיטה. זוכרים את זה? אז מה המרחק ביניהם? בואו נראה, מה המרחק? זה פחות זה בריבוע זה M בריבוע. זה פחות זה בריבוע זה 0. זה פחות זה בריבוע זה M בריבוע.
וזה שווה למרחק. כמה המרחק? 2 שורש 2. נעלה בריבוע. 2 בריבוע שווה ל-4 כפול 2. אז m בריבוע שווה ל-4. אז m שווה או ל-2 או ל-מינוס 2. אמרו בתחילת התרגיל משהו ש-m הוא פרמטר הגדול מ-0. אמרו ש-m הוא פרמטר הגדול מ-0, אז כמובן תם לו התרגיל על כל סעיפיו, 66 נקודות עם הכרה בכיס. מאיפה אני, מה יכול? יכול להשיג. פשוט הסרטוט הזה הוא קצת מבלבל. הסרטוט הזה מבלבל נורא, בגלל זה הפכתי לך אותו. כי זה בדיוק החוכמה בווקטורים. לא לראות את מה שקשה לראות, לראות את מה שנוח לראות. מתי אני נאלץ לראות את מה שקשה לראות? כשאני עובד מרחבית, אבל בווקטורים. זה המישור שהם שמו לי פה, הנה הפכתי לי אותו למשהו כזה. נורא קל פתאום לראות את זה. מה רצית עוד לשאול? אתה גם יכול לעשות נקודה למישור, שתי הנקודות, ואז לעשות מרחק. זה מה שאני אעשה.